ברוכים הבאים, פיפא 16 אונליין, ברצלונה מול דורטמונד. אני משחק עם ברצלונה, והנה התקפה ראשונה של דורטמונד, ואובמיה, והצירה מצוינת של השוער. פשוט הצירה מצוינת ובעיטה לא רעה בכלל. שלוש ישחק נגדי, ושוב התקפה אחור בהגנה שלי, ואובמיה שם את זה בפנים. איזה שער מצוין של אובמיה, ועכשיו זה 1-0 דורטמונד. שער יוצא מן הכלל, אבל אני כרגיל לא מוותר. שוב התקפה שלי, שוב בעיטה והצירה גדולה של השוער. חשוב לציין שבתקציר לא יראו את כל המצבים שהגעתי אליהם, והגעתי אליהם. כדור מצוין של מסי, סוארס שם את זה בפנים. שוויון אחד, התקפה מצוינת, מסי מוצא את סוארס, וסוארס לא מתבלבל ושם את הכדור הזה ברשת. 1-1 ברצלונה ודורטמונד, ולא איחרה התקפה, ושוב חור בהגנה של ברצה, ושוב זה אורליאן ושם את זה בפנים. שער מצוין, פשוט השוויון החזיק מעמד כולה דקה, ואורליאן שם את זה בפנים. איזה שער פנטסטיק לחלוץ המצוין הזה. אסור להשאיר את מסי, ומסי שוויון, שוויון ענק של מסי. אסור להשאיר אותו לבד, ומסי, אני עושה כאן 2-2 צודק. וזה לא נגמר, גבירותיי ורבותיי. אחרי דקה, דאבל פאסים, התקפה, ומסי חופשי, ומסי פנימה. שער מצוין של ליאונל מסי, וזה 3-2. הללויה בייבי. דאבל פאס יוצא מן הכלל, שלא ראו את זה בתקציר, באמת ששם את זה בפנים. והנה פה אתם רואים, בטעות לחצתי על המקש של הגליץ' ועשיתי פנדל, ועצרתי את הפנדל הזה, והבלם קיבל כרטיס אדום, פיקר קיבל כרטיס אדום, ולא ראו את זה בתקציר, את העצירה של הפנדל. אין מה לעשות. טעות של השוער, ואינייסטה סוגר עניין. 4-2, הללויה לאינייסטה. טעות של השוער, וזה 4-2.